מה זה בכלל טיפוח? טיפוח המטרה שלו, תפתחו את המחברות. אני משקיע המון כסף בשיווק, זמן ואנרגיה, ומבחינתי כל לקוח, אני אקדיש לו את מרב המאמצים. אני משקיע המון כסף בזמן ואנרגיה, ומבחינתי לכל לקוח אני אתן את מרב המאמצים. עכשיו בואו נפרק את זה רגע. בן אדם החליט לעקוב אחריכם, עשה לייק, שלח פנייה, השאיר פרטים במוצר פתרון בדף הראשון, השאיר פרטים בעמוד השני, אולי אפילו עלה לוובינר. אחרי זה אתם שולחים לו הודעה, מתקשרים, הוא לא עונה. עוד פעם מתקשרים, הוא לא עונה. עבר שבועיים, הכנסתם אותו לקבוצת וואטסאפ, שלחתם הודעות, עדיין לא עונה, לא מגיב. נתתם מצב בקבוצת וואטסאפ, עדיין לא מגיב. כמה הם חושבים שהלקוח הזה עדיין רלוונטי? אוקיי. כמה מכם לא חושבים שהלקוח הזה רלוונטי יותר והוא לעולם לא יקנה מכם? מעולה, אוקיי, תודה רבה. למה? מי מוכן לתת לי למה? הנחה. כן. יש סטטיסטיקה כזאת שאומרת שהבן אדם צריך לראות אותנו, להיפגש איתנו מהמודעות שלנו ואיתנו באופן כללי לפחות איזה 7-12 פעמים. אוקיי, נכון, מעולה. מי מכם יודע מה כמות האחוזים של האנשים ששמעו על השירות וישר קונים? לפי מחקר. עוד. 3%. 3% מהאנשים שיראו אתכם בפעם הראשונה, יגידו, וואו, נשמע לי מעולה, איפה אני שם את האשראי? 3%. אם אנחנו לא נשנה את זה למצב שבו אני מטפח, ואני רוצה להשיג את ה-97% הנותרים, אין לי זכות קיום לעסק. אם אתם לא תדאגו לטפח את הלקוחות שלכם, במסרים קבועים, בקבוצה, בוובינר, במיילים, בכל דרך תקשורת שאתם תבחרו בהתאם לעסק שלכם, פה תהיה הבעיה שלכם. ולכן, אני תמיד אחזור לזה. טיפוח משמעו לייצר תודעה, לייצר ערך, ולייצר פתרון לבעיות קטנות עבור הלקוחות שלנו. ככל שנעשה את זה לטווח זמן ארוך יותר, שבועיים, 3, חודש, חודשיים, ככה נוכל לייצר בריחת לידים טובה יותר. מה קורה לנו במקום זה לבעלי עסקים? הם מוותרים ואומרים, טוב, בוא נעלה קמפיין. אני אביא לידים חמים יותר. או בוא נשקיע באורגני, בדיוק מישהו שלח לי הודעה. אבל כשאני מייצר לי בריחה של לידים, שכל יום, כל יומיים, כל שבוע, אני מכניס את הלידים הלא רלוונטיים שהגיעו אליי, ונותן להם להתחמם יותר ויותר, ונותן להם הרבה יותר ערך ממה שהם יוכלו לחוות בעמוד שלי, או במוצר פיתיון שלי, או בקמפיין, פתאום הם מתחילים להיות לקוחות טובים יותר, לקוחות שמבינים את המשמעות של מה בדיוק השירותים שאני נותן. וזה אחד הדגשים וההנחות הכי גדולות שאני רוצה שתיקחו. אנחנו הולכים לעבור להיות 97% טיפוח. אני רוצה שהלקוח שיגיע אליכם יגיד, אני יודע מה השירות שלך, אני יודע גם מה ההצעה שלך, הכל טוב, הכל ברור לי. אני רק רוצה, שנייה, רק תגיד לי אם זה אפשרי, כן, יאללה, איפה סולקים? אני לא רוצה שלקוחות שיגיעו אליכם, ומהשנייה הראשונה בשיחת המחירה, הלקוח יגיד, רגע, אבל מי אתם? על מה דיברנו? כן, השארתי פרטי לפני חודש, למה רק עכשיו אתה חוזר אליי? שיחת המחירה צריכה להיות לכם קלה יותר, בזכות הסדרת טיפוח שלכם. מה המטרה העיקרית של טיפוח? מי יודע? מעולה, מה עוד? מה עוד? נכון, מה עוד? נכון. הדבר העיקרי שאני רוצה שלקוח ישיג מהטיפוח, זה לשבור לו חסמים. כי הסיבה שלקוח לא קונה ממני,
זה כי אולי אני לא מאמין במוצר שלו מספיק. אולי הוא לא הוא שיוכל לסדר לי את התוצאות. אולי זה באמת לא יקרה איתו. מה קורה כשאני נותן את הערך החזק הזה באמצעות בריכה של חימום לידים? אני מתחיל לשבור לו חסם אחרי חסם, חסם אחרי חסם. וככל שאני אעשה את זה טוב יותר, ככל שאני אתמיד בזה, ככה אני אוכל לשבור את כל החסמים שלו. וזה המטרה העיקרית של טיפוח. המטרה לשבור חסם אחרי חסם באמצעות ערך טוב. אם זה גנטים, אם זה הדרכות, אם זה סקרים, אם זה תוכן, אם זה טיפים, לא משנה מה אתם תבחרו. ככל שהלקוח מכיר אתכם יותר, צובר ממכם יותר ערך, יותר ביטחון, יותר הבנה לאיך הוא משנה את המצב ה-A שהוא נמצא בו היום למצב ה-B שהוא הולך להיות בו, ככה הוא מבין שאת הפער הזה אתם יכולים לפתור. כי היום הלקוח נמצא בנקודת A. הלקוח מאוד רוצה להיות בנקודה B. כדי שהוא ישיג את זה, אני צריך להשיג לו V'ים בדרך. וכל V זה שבירת חסם. הוא בא עם אג'נדות מהחיים שלו. הוא בא עם דברים שהוא בטוח בהם שהם לא יכולים להשתנות. אבל כשאני מציג לו את הפער הזה, ושאני המלך שיכול לשנות את זה, אז הוא יבין שאין לו מה לחפש אצל אנשים אחרים. כי הוא יבין שאני המקור לפתרון הבעיה שלו. אתם מכירים את החבר הזה שעזר לכם לפתור איזושהי בעיה קטנה? אתם חוזרים עוד פעם ומתייעצים איתו עוד פעם ועוד פעם, ואז עוד פעם, ובמהלך השנים כבר נהיה חבר ממש טוב שלכם, ואז יש לכם את החבר של לקחת עצה על זוגיות, ויש לכם את החבר של לקחת עצה על כסף, ויש לכם את החבר של לקחת עצה על שינוי בחיים במקום העבודה, יש לכם את החבר שעוזר לכם בזוגיות, ואתם מתחילים לקחת ולצבור ממנו עוד ועוד ועוד. זה בדיוק זה. מה קורה שיפנה אליכם איזשהו עוקב, ויגיד לכם, תקשיב שנייה, בנוגע למניה הזאת, אני לא סגור על מה להשיג, מה אתה אומר, זה או זה? פתאום תשאלו אותו כמה שאלות ותדייקו את זה במיוחד בשבילו. מה יקרה? הוא יתחבר. הוא אולי יגיב לפוסט הבא, אולי יעשה לייק, אולי בהדרכה הבאה הוא אפילו כבר יפרגן לכם אל מול כולם, בתגובות. אני רוכש את האמון שלו. רכשתי בעזרת פתרון, בעיה, מהותית עבורו. מה קורה כשאני עונה בזלזול, או כן או לא, או שאני לא נותן את המענה הראוי, או לא נותן לו להיכנס לקבוצת וואטסאפ? אני נכנס ל3%. אני לא רוצה. אני רוצה את הלקוחות שיגידו לי, מכיר את העסק? רוצה אותו? מכיר מה השירותים שלך? דבר אליי איך מתקדמים. ואני רוצה גם את התוצאה מהר, כמו שעשית לשימון בהוכחה שהעלית בעמוד שלך. ככה אני רוצה. וזה העיקר מה שאנחנו הולכים ללמוד היום. אחד הדברים החשובים שאני רוצה שתיקחו איתכם, מעבר לכל זה, זה קודם כל עוד רגע אנחנו נעשה איזשהו תרגול כזה כיפי קטן, ואני רוצה שאתם תתחילו להבין איך עושים את זה. לכל אחד מכם שבנה כבר מוצר פיתיון, הדרכה, עמוד אינסטגרם או כל פלטפורמה כזאת או אחרת, אני רוצה שתיתנו לעצמכם רגע להפליג, ותחשבו שנייה במחשבות שלכם. מה הדרך הנכונה ביותר עבורי להתממשקות מאוד מהירה עם הלקוח כדי לתת לו כמה שיותר ערך? חוזר, מה הדרך הנכונה ביותר עבורי להתממשקות הכי מהירה עם הלקוח כדי לייצר לו כמה שיותר ערך? לדוגמה, אם אני פונה בעיקר לאמהות, אז כנראה שהקבוצת וואטסאפ זה הדבר שהכי יהיה קרוב אליהם. אם אני פונה לעולם הגיימינג והמחשב, אז דיסקורד זה הרבה יותר רלוונטי. אם אני פונה לעולם של מבוגרים יותר, אז אולי קבוצת פייסבוק, שבה הם יכולים לעקוב אחרי ולראות את התכנים. מהי הפלטפורמה שאני יכול לתת את הכי הרבה ערך, הכי נגיש ללקוח שלי, בצורה הטובה ביותר? ופה אנחנו צריכים להתחיל להפליג במחשבות, כי זה ממש לא צריך להיות שטנץ. אתם ממש לא צריכים להיות אחד אחרי השני, וכולם עושים את אותו הדבר. פה אתם צריכים לדייק את זה בדיוק עבורכם. ויכול להיות שהקהל שלכם יאהב 2 תכנים בשבוע, וקהל של מישהו אחר יאהב 5. ויכול להיות שקהל אחד יאהב הדרכות ארוכות, וקהל אחד יאהב כל יום סרטון קטן של 30 שניות. פה החיבור שלכם להבין מה הדבר שאני רוצה לתת עבור הקהל שלי.